שלום לכולם, לי קוראים עידן. אנחנו הולכים לשחק כל מיני משחקים בתוך המשחק שכולנו מכירים, לעשות מלא דברים כיפים, כמו מיינקראפט, גם פורטנייט, רובלוקס וברול סטארס, וגם כמו שאתם רואים פה כבר באטל פאס חדש, וזה הלאקי בלוק שתכירו את הבייס מטורף שלי, חברים. והנה, השורה הזאתי בלאקי בלוק, לא משחק שכיף לשחק בו לפעמים, אבל כן ממש קשה. עכשיו תסתכלו לאיפה אני, יש גם ביצים, זה לא ידעתי, בגלל זה הפסחה, אז אני כבר אצלו עכשיו. חבר'ה, תסתכלו, יכול לצאת לי פה דרקון, ונחלק לאחד הסאבי, מי שירשם אז אני אתן לו דרקון למתנה, דרקון הזה. אם מישהו רוצה דרקון, מי שרוצה אותו, שים סאב בלייק, שתשימו לב. וכמו שאתם רואים, זה הבייס שלי, לא? ועכשיו איבדתי את הלפקם שלא מכיר. עכשיו זה החבר'ה, וכן כאילו מכירים לספר מלא רובק, כאילו מלא כסף. בואו אנחנו משפרים כבר, עושים הרבה יותר גבוה, ואנחנו גם יכולים לעשות בייס כמו הדבר המטורף הזה. אני לא מנסה לגנוב או משהו, כאילו סתם אני לא רוצה לגנוב לו, ברור שלא, בן אדם טוב.